got a feeling that tonight's gonna be a good night. טל, או טלטול, נולד בתאריך מיוחד, ה10/10/81. הוא נולד במקום מיוחד, ירושלים, העיר ירושלים. הדבר קרה בחג הסוכות. תראה את הכתם לידה שהיה לו. איפה? היה לו זוכר את כתם הכתם לידה ביד ימין, כן, וזה נעלם לו, נכון? נעלם לו לגמרי. זה לא עבר לו למקום אחר כאילו? די. זה צריך לשאול את קרן, עם הכתם... די, נו. בשנים הראשונות חי עם ההורים בדירת חדר קטנטנה ברחוב בצלאל 39. מכאן שמו טל. חבר'ה, רגע, מנדל צווינגי ופושקש משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. הם גרשו משם את נוח. וואו, את רואה, כבר פה רואים שהוא שמאלי, ותראי מה הוא מכניס לפה, כל דבר הוא מכניס לפה, כל דבר. תראי, מרוקאי. תראי, ואת לוקחת לו את זה מעט ואוכלת את זה את. הנה פה אנחנו עברנו כבר למשחקי אקסטרים, המשחק חד גל שגם גיא ונועה אהבו אותו, ואחר כך גם בהמשך קרן. אתה רוצה שנוריד אותך עכשיו לאט לאט? לא, בלי ידיים, טל. לפנים, ידיים לפנים. אל תמחר, לא לשים ידיים בעיניים, זה יש לך חתול. תפסיקי להפריע לו גם את. לא. זהו, אולי. תלחץ עכשיו, תלחץ. זהו, עזוב. בגלל המקום הקטן והצפוף בבית, חלק ניכר מהזמן בילינו אצל סבתא עליזה במבצע דני, בחברתו של אילי, שלא הפסיק להתעלל בטל. משתוללים, אבל על המוזיקה לא מוותרים. בשנת 85, כשטל בן 4, עברנו לגור בנווה נוי. הבית לא היה מוכן לגמרי, אבל היה מרחב פעולה, ולטל היה אופנוע חשמלי. כאן התחילה להתגלות הנטייה לאופנועים ולטוסטוסים למיניהם. חמישי לחמישי 1990. לא רק אופנועי צעצוע נכנסו חזק בתקופה ההיא, גם המחשבים תפסו תנופה. במקום שיעורי בית משחקים, וגם פה ידו של טל הייתה נטויה. זה משחק שטל אוהב אותו, ומשגע לנו את המוח עם המשחק הזה. הנה, את רואה את הברבור הזה? זה הברבור הזה, שרץ כל הזמן. כשהיה בן 7 הצטרף אליו גיא, ושנתיים לאחר מכן הגיע נועה. השכונה לאט לאט התמלאה בצמחייה ובתוכן, ובשנת 1990 ירד אפילו שלג שנתן לנווה נוי גוון אירופי משהו. וואי, זה חורף היה, את זוכרת? כן, מה זה ירד שלג בבאר שבע? נראה לי פעם כמו באירופה. ואחר כך, אני זוכר, הלכנו לאמא שלך, והם הדליקו אז בדיוק את האח, ואכלנו, את זוכרת? אכלנו ערמונים, ואכלנו שקדים,
וזרקנו הקליפות ישר כן, את למחזור. זוכרת? מירב גם אכלה, היא לא אוהבת הרמונים, אבל אני זוכר שהיא אכלה הרמונים. פסח, חג המשפחה. טל בהופעה חיה. קצת התרגשות, אבל בסוף הכל עובר. מה הפתרון להתרגשות? יין. זה לא מבין מה אומרים כל כך הרבה פעמים. לסיום, סבא חיים, החזן המבוקש, מקנח בסלסולים. זה התחיל משני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי, וכשיש לי מסיבה רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. סבא בא, אבא בא, אריה מתפרסם. חג, או אירוע משפחתי, אינו שווה כלום בלי התאספות המונית של נכדים, סבתות, ילדים והורים. זהו האירוע המרכזי. אחרי האירוע המרכזי היינו מתפזרים למעגלים קטנים עם הילדים הקטנים. כן, אחותי ציפי הייתה באה אלינו עם גל ושחר, והיינו מבלים יום שלם אצלנו. מה זה מבלים? משחקים ביחד, אוכלים חטיפים, ארטיקים. מחשבים היו רק בבתים עשירים. למעגלים הקטנים האלה היו מצטרפים חברים ומנהלים ארוחות שחיתות בפיקודה של מירב. זה הגיל שטל כבר לא רק שלנו, הוא גם של החברים שלו. היו לו כבר מלא חברים בגיל הזה. גדעון, לירי, אלון, עומרי, דן, מירב מסיקה. בשנת 91, באמצע מלחמת המפרץ, נסענו כולנו לאנגליה. סטופינג! סטופינג! סטופיק! כן, לא סטופינג, סטופיק, תפסיק את זה. סטופינג! אתה זוכר, טל למד בבית ספר ברדינג, היה הולך לבית ספר עם עניבה וחליפה, דיבר אנגלית יפה, והיו לו חברים חדשים, טימותי. ובסופי שבוע, כצ'ופר, היית לוקח אותו ללונדון, ואני הייתי נשארת בבית עם גיא ועם נועה. צ'ופר למי? השן נופלת לו. אז תתקרב רגע, טל, תתקרב. תתקרב רגע. תתקרב, אני רוצה לראות יותר מקרוב. מה רע? תתקרב. 1990.
אנגליה, אבל הכי טוב בבית. די לנקניקיות, די לקורנפלקס, וחזרה לחברים הישנים והטובים. בשנת 94 חגגנו לטל בר מצווה בקנוסה. הוא עלה לתורה בדיוק בפרשת האזינו, שם באופן מפתיע מוזכר שמו לפחות פעמיים. שכנך ויאמרו לך בהנחל עליון גויים ואפרידו בני אדם יאסף גבולות עמים למספר בני ישראל כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו ישראל. אחרי המסיבה ובית הכנסת המשיך האירוע גם בטקס משותף במצדה. שם כל תלמידי הכיתה השתתפו, שרו והניחו תפילין. יפה. לאט. מה זה? טל לא אמר שהוא יישא דברים בטקס הסיום. ברמיזה. תודה להורים, למנהלת, למחנכות ולכל המורים שאותנו ליוו במשך 8 השנים, לציפי ולרוברט. בצבא המשיך לעסוק בתחביב הנצחי, המחשב, והביא איתו את העבודה והלימודים הביתה. וזה טל עם המחשב שלו? המחשב זה הלימודים. והלימודים? טל הביא הביתה לא רק את הלימודים והמחשב, הוא הביא גם חברות. חלקן לבנות, חלקן שקופות. לא רק שקופות, היו גם אדומות. לא, שקופה, היא הייתה שקופה אדומה, כי ראו לה את הנימים. מה פתאום, בחייך, מה את מדברת שטויות? כן. לאחר השחרור התחיל טל את הלימודים בספיר, ולשם כך עבר לגור בקסאם סיטי, סדרות. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and days. לאחר שקרן עברה את מבחני החד גל, היא התקבלה לשורות המשפחה, ומכאן מתחילה דרך חדשה, דרך החד גל. Each morning I get out my diet, can't barely stand on my feet. Take a look at yourself in the mirror and cry. Lord, what you did to me is I have spent all my years in believing you, but I just can't get no relief. Lord, somebody, ooh, somebody, can anybody find me? Somebody to love. Every day of my life, I work till I ache my bones. At the end of the day, I take home my